היום קניות. מה, דימה הציעה לך? אימא להם. נראה לי הוא הולך גם לרדת עלינו. בחתונה שלי, משיקה חבר חדש. זה אומר שנריב. יואו, אנחנו היינו עדות ל... לדייט מוצלח. חיפשתי את הבנות בקניון ומצאתי אותן. הלו, איזה לוק. וואו, נדירות. אז אנחנו באנו ליום קניות. כי מלא זמן כבר תכננו לעשות את זה. אני חייבת לקנות חולצות. Yes. כי אין לי. סוף סוף. כן. נראה לי אני יותר מתרגשת ממך. האמת שכן. ובוא נתחיל עם היעד הראשון. יאללה, אני מקווה שאני אמצא כאן משהו. אני מחפשת בייסיקים כאלה, שזה צבעים ניטרליים. בא לי גופיות. מה את אומרת? זיתים. מיטה. כן. 40 שקל. שווה. נראה לי סבבה. אני לא בטוחה אם זה מחמיא לי בכלל. גם אלה בייסיקים ממש יפים. וואי, זה ממש חמוד. היה לי משהו דומה לזה. וואי, הג'ינסים האלה נדירים. וואי, איך אני אוהבת ג'ינסים בסגנון הזה. זה נהיה מה זה טרנדי עכשיו. למרות שג'ינסים אני לא צריכה, וואלה, יש לי בשפע. אז בוא נתמקד רק בדברים שאני באמת צריכה. מי שיליד שנות ה-90, חולצה של ליזי מגווייר. אני ליטרלי גדלתי על הסדרה הזאת, תקשיבו. עם הילרי דף. הגופיה נראית טיל. ממש אהבת. בגד גוף? וואי, זה מושלם עלייך. זו החולצה המדוברת מהטיקטוק של גוסיפ גרל. מה אתם אומרים, לקחת או לא? וואי, לדעתי כן. תראי לנו את הלוק, איזה לוק חגיגי, מהמם ברמות. תראו איזה לק יפה יש לאורטל. מה, דימה הציעה לך? אימא לה, מה, הבלת אותי? שנייה, רגע. לא הבנתי, זה טבעת אירוסין? זה אמיתי? רגע, מה? מה את מסתכלת? עשיתי לה טרול. תקשיבי, אני לא הבנתי. היא אומרת, היא לא אומרת שום דבר על זה שדימה הציעה לי. כי הטבעת נראית כמו טבעת אירוסין. זהו, אני חשבתי כאילו זה סתם טבעת, אבל פתאום היא אומרת לי טבעת אירוסין. אז לא, לא באמת. לא, לא באמת. היו שצלחתי להטריל אתכם גם. אני לא מאמינה שנפלתי לזה, אני בדרך כלל לא נופלת לשטויות שלך. הטרול הוטרלה היום. מיכל הוטרלה. ראית מה זה? תעבדי על רמי. רגע, את מאמינה לזה? לא. אוקיי. אמרתי בדיוק, כמעט האמנתי לזה. חברים, מצאתי את המרץ' של אוליביה רודריגו, אומייגאד. יואו, קבלו! יש כאן מגן לפלאפון של אנה מונטנה. הלו קיטי! הארי פוטר! מפלצות בעם. וקבלו, קבלו, בנות הפאופאף! מוקדש לאחיות שלי. יש כאן גרביים של סטיץ'. היעד הבא שלנו. שמלה יפה, לא? זאת. וואי, זאת. כן, בייסיק שחור. זאת יפה ממש. וואו, השמלה האדומה ממש יפה. היא יכולה להתאים לך. אבל למה אני אקנה אותה? אין לי אורים עכשיו. כן. תראו איזה תיק חמוד. גם העקבים אהבתי, וגם אלו אימאלה. מה שכן, כרגע אני לא מוצאת משהו שממש מושך לי את העין. אני קצת בררנית בקטע הזה, כי אני כן רוצה שהקולקציה שלי תהיה מינימליסטית ומדויקת, בדיוק לסטייל שלי. אז יש דברים יפים, אבל אז אני אומרת, אני לא בטוחה אם אני באמת צריכה את זה. איזה מהמם זה. כל מחויית שאני רואה, אני ישר מתלהבת ממנו. איזה חמוד זה. וואו, התיק הזה. I like girl. אבל לא, מיכל, את לא צריכה, די. יש גם כלב שעושה קניות. איזה חמוד קטן, פודל. מה להראות? את השמלה, את השמלה. למה את מראה לנו את הטבעת? לא, את הציפור. את הציפורניים. את השמלה, את השמלה. כן, וואו, איזה שמלה מהממת. כן, שמלה ממש מהממת. זה גם זה. יו, זאת פצצה. לכי, תמדדו את זה. יש פה בטן בודי וורקס. אומי גאד. יו, איזה ריח טוב. זה אחד לאחד כמו בחול. הנה הנרות. זה הקולקציית חורף של הקריסמס. וואי, איזה ריח טוב ברמות. ווינטר קנדי אפל. וואלה, זה אחד לאחד מה שיש בחול. השאלה אם זה גם המחירים של חול. וואי, ריח של וניל. מה זה מזכיר לך? קינמון, נכון. זה לא מזכיר לך. זה מריח קורין פלקסיני מיניז. קורין פלקסיני מיניז, נכון. וואי, איזה קטע. רשום כאן, תנסו אותי. יש לי זה ריח טוב. מה אנשים עושים כשהם רואים בושם שאפשר לנסות? מתיזים. אל תגידו שאתם לא עושים את זה. מתוק כזה. נכון? סוכריה.
זה מזכיר את זה מביקטוריה סיקרט. נכון, שנדבר על זה שברקע יש את השיר המושלם של טיילור סוויפט, שאגב זה השיר הכי אהוב עליי שלה, Enchanted, השיר מספר אחת שלה, באמת הוא כל כך קרוב לי ללב. וואלה, הייתי אומרת, קצת יותר יקר מחול. תקשיבו, אני חשבתי שזה אוכל, אבל לא, זה סבונים. Oh my god, יש כאן נארס. הלם שזה הגיע לארץ. בוא נראה את זה, תביא לי את היד שלך, נארס לך את היד היום. מהמם. יו, תראו את הצבע הזה אדום, תנסי את האדום. וואי. וואו, זה חמאתי בטירוף. יש כאן סקוויש מלו של צעצוע של סיפור, איזה חמוד. לניקיטה יש דדפול שהבאתי לו פעם, וקבלו, יש כאן דדפול שמתחרה בתחרות מלכת היופי. יש לו כתר ושיער בלונדיני. יש פה סליפ אובר דדפול. מה? יש פה דדפול עם פיג'אמה ודדפול תייר. אומגה, זה פיפי, תקשיבו. סקוויש מלו ענק של נמו, איזה חמוד. וואי, יש גם של פוקמון. אומגאד. טייגר וחזרזיר, איזה מתוקים. אני סופר עייפה, ובינתיים לא מצאתי משהו שרציתי, אבל לא נורא, כי אני יכולה לבוא עוד. אפשר לדבר על המבצעים? כן, המבצעים לא משהו. שתדעו שכאילו רשום, בואו, תבואו, יש מבצעים וזה, ובאים, וכאילו איפה המבצעים? כן. לא מצאנו. כן. הם כאילו עבדו עלינו, הם פשוט יקרו את המחיר, ואז הם החזירו את זה למחיר המקורי, ואז הם כאילו עשו שיש הנחה. הם תמיד עושים ככה, זה דרך שיווקית. תראו את הלגו המטורף הזה. כל זה עשוי מלא. יו, מה זה הדמויות האלה? הן דומות ליסמין ואריאל, כאילו בת הים הקטנה. וגם זה מלגו. וזה תלת ממד, שתבינו, גם מאחורה זה כזה מדויק. יצאנו מהקניון. יצאנו לסכוניה. לחום הנורא. כן, עם על איזה חום. ואתן יצאתן עם שלל. נכון. עכשיו אנחנו בדרך ליום הולדת של חברה שלנו, יעלוש. חולות עלייך, יעלוש. בטח אתם מכירים אותה מהטיק טוק, איך היא שרה? פופסטאר, צ'יל דוד. צ'יל דוד. You so rude. יעל המלכה שלנו, אנחנו רוצות לאחל לך מזל טוב, המון המון אושר, שמחה. תגשימי את כל החלומות שלך. יעל היא הבן אדם, היא החברה הכי מתחשבת בעולם. היא כל הזמן שולחת הודעות, כל הזמן אכפת לה תמיד מכולם, כל הזמן תומכת, כל הזמן מפרגנת. מאחלת לכולם חברה כמו יעל. וואי, לגמרי. האמת שאני רק לאחרונה הכרתי אותה וכבר התאהבתי בה. חוץ מזה גם שלאחותי קוראים יעל, אז יש לה ככה מקום טוב בלב שלי. כל היעליות. אם הגעתם עד לפה, אז תרשמו בתגובות מזל טוב ליעל. כן, אני אגיד לה לקרוא את התגובות שלכם. רוצה להראות לנו את המתנה שקנית לי יעלוש? קניתי לה שרשרת. והבאתי לה בצבע כחול, כי נגד עין הרע. וואי, זה מהמם! יום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, ליעל שלנו. היי, זה הכתר, יום! וואי, מהמם, גם היו לפרק. לגמרי. איזה סלילה מהמם. יואו, זה ענק, מלא, זה עצום. כל שנייה הבלונים משתנים ל-42. תחזיקי אבל ישר, יעל. הנה, עכשיו 24. אוקיי, האוכל הגיע, אני הזמנתי צ'יפס עם המבורגר, ליטרלי כמעט כולם. אז אנחנו ביום חדש, השעה עכשיו 3:30. תגידו היי. אנחנו בדרך לקניון עזריאלי. תל אביב. ייי, מקווה שהפעם אני אמצא. תל אביב הרועשת. יעד ראשון, אורבניקה. נראה לי פה נמצא משהו, כי אני בדרך כלל קונה כאן. כבר מצאתי דברים שאני רוצה, גופיות בכל מיני צבעים. מי שגדל בשנות ה-90, זה ליטרלי הילדות שלי, ספייס גרלס. תקשיבו, בינתיים מצאתי כאן מלא דברים למדידה, וקבלו את החולצה המגניבה הזאת של בוב ספוג. אימא, לאיזה מלחיץ זה. וואי, אני ממש אוהבת את החולצה הזאת. יש לה גם ריצ'ראץ', אז אני יכולה לפתוח ולסגור. אימא, איך אני שמחה, גם זה יושב ממש יפה. תנחשו מה? אני אוהבת. מה, אני אקנה מלא גופיות? וואלה, כן, למה לא? תכלס גופיה לבנה בייסיק.
מתאים לה הכל. אני אוהבת את הירוק הזית, לא יודעת איך להגדיר את זה. לא יודעת אם אני אוהבת איך שזה יושב עליי, למרות שהצבע מן הסתם מעולה. טוב, הבנות מודדות קצת בגדים, לא יותר מדי. תביא, אני אחזיק לך. וואה, וואי, כבד. ותצאו היום עם עוד שלל. איך יפה לך. אופלה. אה, תרית הגב. מושלם. התייאשתי כבר לחכות בתור שעה לתא מדידה בשביל פאקינג חולצה אחת. אה, אז מדלת פה, כאילו מעל הגופיה. יש לך גופיה, אז מדלת מעל הגופיה. אני לא רומה. אה, מהמם, מהמם. זה שמאל, אוקיי? היית שזה נראה לך טוב. אנחנו בסטרדיבריוס ויש כאן הגילים מה זה יפים. קבלו גם בזהב וגם בכסף, ואני מתלבטת. כאילו, רוב הפעמים אני הולכת עם כסף, למרות שהשרשרת שלי של המגן דוד היא בצבע זהב. אני יודעת שזה חוק כזה שאסור להרבב זהב עם כסף. אהבתי את הגילים האלו. מה, אני אקנה? זה עולה 50 שקל. זה עכשיו מה זה באופנה? זה חמוד, אבל לא הייתי עונדת כאלה. הכוכבים גם יפים, אבל הקטע שזה מפלסטיק, אז זה פחות איכותי. Thank you! ייי, האוכל הגיע. זה נראה טוב, בבן. אנחנו עכשיו אוכלות. אני הזמנתי נודלז עם בקר, הן הזמינו קריספי צ'יקן, קארי עם אורז. בצבון! אמא! לא נורא. החלחתי. יואו, ימי. אמא. וואי, נחבטי. וואי, זה רוטף טעים, מלא. וואו, טעים. בוא נטבול. בטח זה ממש קרנצ'י, נכון? באתי להרוג אותו, מעצבן אותי בטירוף. מה? הזבובים האלה. בא לי לנסות את הבן. זה חריף? נראה לי שכן. ככה זה נראה. אני הולכת עכשיו להישרף. זה לא חריף. זה לא חריף. איזה דבר קלים, זה בן. זה פיקנטי. אנחנו עכשיו בדרך להופעה של ליאון. יש לו מופע כזה של סטיילינג וסטנדאפ, אז הגענו. מתרגשות. הנה זה. וואי, זה יפה. וואו, איך הוא השקיע. מהמם, גם הבלונים. הוא הולך לקרוע אותנו מצחוק, תתכוננו. נראה לי הוא הולך גם לרדת עלינו. אני מקווה. האמת, אני מקווה שהוא יעשה את זה. זה בטח יהיה קוריאה. במיוחד היום באתי עם קרוקס, כי אני רוצה שהוא יצחק על זה, כי הוא לא אוהב קרוקס. סטייל ברמות, כי יש בהם כאילו גם פלטפורמה כאלה. תודה, תנקיו, הנה, here's my crocs. יש כאן נשנושים, מלא פירות. האמת שאני שבעה. פנסי שמנסי. תודה. מלא זמן לא ראיתי אותך. מלא, אתה נראה מה זה טוב. עכשיו מאחורי הקלעים של הסטורי של רמי לולה. מה לעשות? רגע, לא נחכה לו? זה כזה מצחיק. אני מרגישה שכולם מסתכלים. יאללה, לחיים. אימא, בואו, תרים איתנו, תרים. לחיים. בלוגמס, 2015. היי, אני גם כאן, I'm the coolest. בחתונה שלי, את משיקה חבר חדש. נכנסות. בסדר? לא לנגוש את הדברים האלה, כי אז אתם נראות כאילו אתם בגוון של קיר. שמאלה! קוילה שעשו לה נקבים נקבים חלולים חלולים, היורה שליחיה. אלה הם כן, יש לכם ציפורן חודרנית, אקזמה באור, עקב אכילס. ליאון! ליאון עם קרוב! יש לך? מה את גאה בזה? לא לזרוק, דריה, לא לזרוק, אנחנו רוצות למח. זה מאוד חשוב, בבקשה. בנה, תודה רבה לכם! Day 3. אינן! אומייגאד, זאת רמי. יום זה את אלה מהיוטיוב. ייי! אומייגאד. אז אנחנו ביום קניות, יום שלישי. משכתי את זה. וואי וואי, עברנו בעמוד. נפרדו דרכנו בעמוד, את יודעת מה זה אומר? מה זה אומר? יש אמונה תפלה, שאם אנחנו, יש עמוד ואנחנו עוברות כל אחת לדרך שלה, לצד השני כאילו, זה אומר שנריב. אוי, לא. רגע, רגע, אז בואי נעשה תיקון. אז עכשיו יש כאן עוד עמוד. אני אומר, רגע, לא, אני צריכה לבוא לפה, כן. הנה, זהו. השלמנו. לא, בעיקרון אומרים שצריך להמציא ריב, אז בואו נמציא ריב. מה נראה לך שאת עושה ולוג שלושה ימים? כן? כן. מה נראה לך שאת גונבת לי את הלוק של המשקפי ראייה? אני הייתי ראשונה עם משקפי ראייה. מה נראה לך ש... זהו, ניצחתי.
תחנה ראשונה. תראו איזה אחראית אני, עשיתי רשימה של כל הדברים שאני צריכה. או, ככה צריך, אבל זאת לא מתפזרת. כן, בדיוק, שאני לא אקנה אובר. את רוצה אולי הציטון משובח? פחות. משובח. לא, אני אין לי לק. אני לא צריכה. מה את מחפשת? For you. זה מה שאני חיפשתי. אני יודעת. מעולה. חיפשתי לך, חזרתי לך. תודה. הסיכות כאן, אני ממש אוהבת. השאלה אם זה יפה. יפה, כן. איזה הכי אהבת? אני אוהבת את אלה להחזיק את הסיכות. לא, אני לא צריכה קליפס. אני צריכה סיכות שיתפסו לי את הפוני. עכשיו שמתי מלא חומר בשיער. זה ממש יפה, אבל זה כאילו מרגיש לי כזה ילדותי אולי. לא, לא אכפת לי ילדותי. נגיד זה חמוד, לא? איפה כל הג'לים? אה, הנה. מה אתן אומרות? מסקרה שקופה או ג'ל הגבות? אני צריכה את זה לגבות. ממש אוהבת מסקרה שקופה. כאילו לגבות. כן. הנה, כל מיני גרושות לפנים, זה מעולה. זה? מה זה טרנדי עכשיו בטיקטוק? זה גם כזה לפנים, קוראים לזה צ'ילרים, למראה רענן וחיוני. לא ניסיתי, כאילו שמים את זה במקפיא ואז זה כזה... כדור קרח לפנים. זה גם, את מכניסה לזה מים, שמה את זה במקפיא ואז זה כזה... אבל זה לא טוב לשים קרח ישר על הפנים, זה יכול לעשות קביעות. יש לי אחד לאחד כזה, רק מסוקו. מעניין אם זה אותה איכות או דווקא לא. אני מתלבטת אם לקנות גם מעגל ריסים כי אין לי, פעם היה לי. אני כאילו מפחדת שזה יגזור לי את הריסים. אני אישית רואה את זה כמכשיר עינויים, אז זה לא מתקרב אליי. טוב, אני לא קונה בקיצור. תחשבי שהיה לך חודש אחד שהיה לך כאילו פוני מוזר, אז חודש אחד עם בלי ריסים. לא, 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 לא תודה. זה לא חודש וכמה חודשים. אני רוצה להגיד שאני הייתי כמה חודשים בלי ריסים בעין אחת. מה? איך עשית את זה? דיברתי על זה בפודקאסט שלי. אף לי דבק מגע לעין. כן, כן, אני זוכרת. זה לא ניתוח, הכל, אז הייתי קצת ווירד. אבל זה לא שהייתי ילדה, אז כאילו לא אכפת לי. וואו, מפחיד. די הכנסתי את אמא שלי לטראומה. אני לא... נראה לי יש לי מספיק טראומות עכשיו, אני לא רוצה. עכשיו אני מחפשת מוצרים לשיער. 25 שקלים. מחירים טובים, לא פרסומת. 25 שקלים. הלוואי, אני מתה שהם יעבדו איתי מתישהו. אני קונה בהם לא מעט. טריק חברים, אם אתם לא רוצים לקנות משהו שכנראה מישהו פתח והשתמש, במקום לקחת את האלה שמקדימה, אז תיקחו את אלה שממש מאחורה, ואז תקבלו משהו חדש. אני צריכה גם מברשת חדשה לשיער, שלי כבר ישנה, יש עליה כבר אבק. הכי דוחה. נכון, כן. ורמי. כן, ואורטל ובר, הן גם פה. באמת, מגניב. רוצה להגיד היי לבלוג? היי, פגשתי כאן צופה. יש את המוצרים לשיער החדשים של אנה זק, שאני מתה לנסות אותם, למרות ששמעתי שיש להם רכיבים חלק טובים וחלק לא. אבל הריח טוב. זהו, יש להם ריח ממש טוב, כן. תודה רבה, יום טוב. נכנסתי כאן לחנות בגדים, זה כאילו יפה, אבל נראה לי זה טיפה שקוף מאחורה. יש לזה כיסים שזה יתרון. התיישבנו לאכול לנו, ואני הזמנתי בריאושים ביצים אלומות וסלמון וסלט קצוץ ומיץ תפוזים סחוט. שלוש ארבע ואופה. אם אתם אהבתם את הוולוג, אתם יכולים להירשם לערוץ ולחוץ על הפעמון ו... לפרגן בלייק. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו, מישהו מתקשר אליי. הלו. איזה יופי, אולי יהיה דייט שני. יואו, אנחנו היינו עדות ל... לדייט מוצלח. כן, לחתונה. חתונה מי? הם התחתנו בטח. כשישבנו במסעדה ראינו דייט. עכשיו אנחנו מבינות שיש כנראה מקום להמשך. הם עכשיו אחרי הדייט יושבים ומדברים ברומנטיקה וזה, זה יופי. חוגרים את העניינים, יואו! שיהיה לכם יום נפלא! אל תשכחו! לחייך! ביי נשמות!